פרשת השבוע, פרשת ויגש, שנת תש"פ, עוסקת הפרשה בהיחשפות של יוסף הצדיק אל האחים באמירה אני יוסף. ידוע לכולם דברי הטור שכאשר חל אירוע במהלך השבוע היסודות שלו נמצאים בשבת שלפניו. וכפי שכותב הטור ומרחיב בזה השלה, השבת פרשת ויגש היא הפרשה המקדימה את צום עשרה בטבת שיחול בעזרת השם ביום שלישי הבא. ואולי עדיין יש לנו תקווה שביום שלישי הבא יהיה היום הזה יום של שמחה, כי מהבטחת הנביא זכריה אומר הנביא, כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית ליהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אם הפרשה שבאה לפני עשרה בטבת היא פרשת ויגש, סימן שהסוד של עשרה בטבת נמצא בפרשת ויגש, וכמובן שצריך למצוא את הסוד הזה, ועיקר הדבר קשור לעניין בית המקדש. אנחנו נבדוק ונראה לחבר את הפרשה הזאת לעניינים הקשורים לבית המקדש. השנה הזו התעוררתי לדברי מדרש. המדרש מופיע בתחילת פרשת השבוע, ויגש אליו יהודה, אומר את התורה, ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, והליכה רבך בעבדך, כי כמוך כפרעה. ויהודה מדבר בהתרגשות גדולה מאוד בפני יוסף הצדיק, ומנסה לעורר רחמי שמיים שישחררו את בנימין. הדברים ידועים, מי שירצה יעיין בפסוקים בתחילת הפרשה, ובהמשך נראה כמה וכמה דברים מתוך זה. בכל יום שני בשבוע היו הלוויים שרים שיר בבית המקדש. השיר הזה הוא מזמור של בני קורח, מזמור ממחת בתהילים, והמזמור רובו ככולו עוסק בשבחים על בית המקדש. זה רוב הפרש, זו רוב הפרק. שיר מזמור לבני קורח, גדול השם ומהולל מאוד, בעיר אלוקנו הר קודשו, יפה נוף מסוס כל הארץ, הר ציון, ירקתי צפון, קריאת מלך רב, אלוקים בארמונותיה נודע למשגב. אז זה תחילת הפרק עוסק בעניין בית המקדש, וגם בסוף הפרק אומרים בני קורח, כאשר שמענו כן ראינו בעיר השם צבקות, בעיר אלוקינו אלוקים יכונני עד עולם סלע, תימינו אלוקים חסדך בקרב וחליך, כשמך אלוקים כן תהילתך, והוא ממשיכה לעשוב וסיום והכיפוה, סיפרו מגדליה, שיטו לבכם לחילה, פסגו אמנותיה, זה הכל מדבר על עניינים של בית המקדש. בני קורח יש להם חיבור לבית המקדש, כידוע לכולם, אחד המזמורים על בית המקדש הוא מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאיים. הפיוט הזה נכתב על ידי בן של קורח. לבן של קורח קוראים בשם אסף. אסף, אחד הבנים של קורח, כתב את המזמור הזה, והגמרא במסכת קידושין בסוגיה של כיבוד אב ואם מספר את הגמרא של רבי אבהו, היה בן שקראו לו אבימי, ואבימי כיבד את אבא שלו. אבא שלו ביקש, הוא תמיד היה פותח לו את הדלת, כך אומרת הגמרא, אף על פי שעל אבימי היו חמישה ילדים, הוא לא נתן לאף אחד לפתוח את הדלת, רק הוא פותח את הדלת לכבודו של אבא. והגמרא מספרת שם שהייתה שאלה, רבי אבהו ביקש שתייה, ויוד בו ביקש שתייה, אז אבימי הלך להביא לו, בינתיים האבא נרדם.
האבא נרדם, עכשיו יש שאלה, אבא ביקש כוס סודה. נו, ביקש כוס סודה, הבן הלך למקרר, הביא כוס סודה, בינתיים האבא התיישב על הכורסה, האבא נרדם. עכשיו השאלה, מה לעשות? לשבת, להחזיק את הכוס לידו עד שהוא יתעורר, או מה שצריך לעשות, לחזור, לחזור למדבר, ומתי שהוא יתעורר, יבקש עוד פעם סודה. אם הוא לא יהיה שם, אבא שיפתח את העיניים, הוא אומר, כמה זמן לוקח פה סודה? אפשר לחשוב מה ביקשתי. או שעד שעתו, אבא, אם הייתי עומד פה, הגזים היו בורחים. מה? אז לכן חזרתי בחזרה. אז אבי מי לא ידע מה לעשות, אז הוא החליט שהוא נשאר שם וממתין. תוך כדי זה הוא קיבל שכר. מה השכר שהוא קיבל? הוא קיבל פשט בפסוק, מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך. שואלת הגמרא, מזמור לאסף? קינה לאסף, מה אתה אומר מזמור? אז מה המזמור? שקילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה את זעמו על עם ישראל. כך מביא שם רש"י את הדרשה שגילו לו. מה הקשר דווקא בדרשה הזאת? אפשר להביא עוד כל מיני דרשות. למה דווקא הדרשה הזאת נתגלתה לו? נשאיר את זה, דיברנו על זה פעם בעבר, בשיעור על כיבוד אב ואם. אבל מה שנוגע זה מה שתוספות אומר שמה. תוספות אומר, מזמור לאסף, אלוקים באו גויים מנחלתך, בני קורח מחכים מאוד לבניין בית המקדש. למה? אומר תוספות, איקה במדרש, על הפסוק שמופיע במגילת איכה, תבעו בארץ שעריה, שערי בית המקדש תבעו בארץ, ומתי שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יוציא את השערים מתוך הארץ, אז גם יוציא את בני קורח מתוך האדמה. וזה מה שאמרה גם חנה, אמרה בשירה שלה, כתוב מוריד שאול ויעל, הוא עתיד להרים אותם. מביא שם תוספות משל, מביא שם משל לשפחה שנפל כלי מחרס, והייתה שם שפחה של המלך ונפל שם כלי מזהב, ובאותו רגע שיבואו לחלץ את הזהב, ים יחלצו את החרס. אז באותו רגע שיוציאו את השערים, יוציאו גם את קורח. טוב, אז אתה מוצא שבני קורח יש להם ציפייה גדולה לבית המקדש. השיר מזמור לבני קורח, גדול השם ומעולל מאוד, בעיר אלוקנו הר קודשו, יפה נוף מסוס כל הארץ. אתה רואה שהם שרים הרבה סביב בית המקדש. מה הנקודה שכאן מטמיעה? באמצע המזמור הזה יש שתי שורות. כי הנה המלאכים נועדו, עברו יחדיו. הם הראו כן תמהו, נבהלו נחפזו. רעדה אחזתם שם, חילקה יולדה. הפסוק הזה לא מדבר על בית המקדש ולא שייך לשיר לבית המקדש. הפסוק הזה עוסק במפגש של יהודה עם יוסף. יהודה עם יוסף, והיגש אליו יהודה באמצע שיר על בית המקדש, נכנס לך המפגש של יהודה עם יוסף. אומר המדרש, כי הנה המלאכים נועדו, זה יהודה ויוסף. יוסף הוא מלך ויהודה הוא מלך. יוסף הוא משיח ויהודה הוא משיח, זה משיח בן דוד וזה משיח בן יוסף. עברו, אומרים עברו יחדיו, מה זה עברו יחדיו? זה מתמלא עברה על זה, בזה מתמלא עברה על זה, זה כועס על זה, בזה כועס על זה. הם הראו כן תמהו, מי זה הם הראו? שאר האחים שעומדים מסביב, עומדים תמהים, מה הולך כאן? יהודה מול יוסף, לכאורה דבר שהוא פלא. וזהו שנאמר, אומר המדרש, ויתמהו האנשים איש של אחיו, איש של רעהו. נבהלו נחפזו, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. רעדה אחזתם שם, אומר המדרש, אלו השבטים. אמרו השבטים אחד לשני, מלאכים מדיינים זה עם זה, אנו מה נוגעים לעניין הזה? תן להם, לשני המלאכים, להתגושש. על מה הם מתגוששים? על מה הוויכוח פה? על בנימין. זה אומר בנימין הולך לכלא, וזה אומר לא, בנימין הולך הביתה. אז זה הוויכוח פה. רבותיי, מה השיר הזה שייך לבית המקדש? השיר הזה שבני קורח שר שרים פה, זה שיר שכולו מכוון על בית המקדש. משמע שהוויכוח הזה שישנו בין מצד אחד יהודה לבין יוסף אודות בנימין, הוויכוח הזה סובב סביב ציר אחד, בית המקדש. זה הנושא, ובעזרת השם, לקראת סוף השיעור, אנחנו נבין בדיוק על מה מדובר כאן. לפני שאנחנו ניכנס לתוך העניין, נפתח
בביאור פסוק אחד בפרשה, ומזה נחזור בחזרה לבית המקדש. כדי להבין את יסודם של דברים, בוא נלמד פסוק בפרשה. יהודה ניגש ליוסף ומנסה לשכנע אותו לעזוב את בנימין. הוא אומר, אני יותר טוב ממנו, מה אתה צריך אותו? אני יותר טוב בגבורה, אני יותר חזק ממנו. בכל דבר אני יותר טוב מבנימין. קח אותי במקומו, מה אתה צריך דווקא אותו? זה שמה שהוא אומר לו בהמשך, ישב נא עבדך תחת הנער, עבד לאדוני, אומר כאן רשי, לכל דבר אני מעולה ממנו. לגבורה, למלחמה ולשמש. לכל דבר אני יותר טוב ממנו. אז מה אתה צריך אותו? אתה שואל אותי למה אני מציע את עצמי? כי אני לקחתי עליו ערבות, כי עבדך הרב את הנער, ואני אחראי. ויהודה מדבר מילים מאוד מאוד מרגשות לגבי יעקב אבינו. ביומר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לאשתי, ויצא אחד מאיתי ואומר, אך תרוב תורה ולא ראיתי בדנה, ולקחתם גם את זה מפניי וקראו אסון, והורדתם את צוותי ברעה שאולה. ואתה כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו איתנו, ונפשו קשורה בנפשו. על מה מתנחש כאן הדיון? כתוב במפרשים שיוסף אמר ליהודה, מה אתה חושב? תבוא לאבא שלך ותגיד לו, פשוט מאוד, בנימין גנב גביה. אם תגיד לו שבנימין גנב גביה, הוא יקבל את זה שבאדם שגונב נמצא בכלא. אומר לו יהודה, זה לא יעזור, למה? והיה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו, אני לא אספיק להסביר לו כלום. הוא מסתכל מהחלון ורואה שבנימין איננו, הוא מת על המקום. אני לא אספיק להסביר לו, כן, הוא גנב, הוא כרגע נמצא, הוא בסטנדביי, אין שום דבר, הוא רואה שהוא איננו, הוא מת על המקום, אין מה לדבר. טוב, והיה קיר אותו כי אין הנער, באמת. הוא אומר, זה לא יעזור מה שאני אסביר לו. מה שאתה מדבר איתי זה על הצד שאני אכנס אליו, והוא ירגיש טוב, ואני אדבר איתו. זה לא יבוא לכדי כך, הוא ימות קודם. אחרי כל הדברים שמשמיע יהודה בפני יוסף, אומר את התורה, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו, מתוודא יוסף אל אחיו. ויתן את קולו בבכי, יוסף פותח את המעמד הזה בדמעות. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי לבנו מפניו. זה הפסוק שאיתו נפתח בעזרת השם. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה יוסף שואל אותם, העוד אבי חי? הרי כל הזמן הוא מדברים על האבא. על מה הוא מדבר עכשיו? על מה יהודה מנסה לעורר רחמים? מה הוא אומר לו? איך אלה אל אבי, והנער איננו איתי? הרי הוא מדבר איתו על אבא, לא? מה הוא אומר לו? ואתה כבואי על עבדך אבינו, אבי, והנער איננו איתנו בנפשו, קשורה בנפשו. והיה קיר אותו, כן, הנער במת. אז מה אתה שואל לו? העוד אבי חי? מה אתה לא יודע שהוא חי? על מה יהודה מדבר איתך לפני 5 דקות? הוא מדבר איתך לאבא כל הזמן. חוץ מזה, אתמול היה ארוחת צהריים. אתמול יוסף איתם אכל איתם ארוחת צהריים. ומה הוא שאל אותם? וישאל להם לשלום. ויאמר, השלום אבכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי? ויאמרו, שלום לעבדך לאבינו, עודנו חי, ויקטו וישתחוו. בטח, אבא חי. הם משתחווים לפניו. אז שמעת אתמול שהוא חי, אתה שומע עכשיו שהוא חי, מה קרה? בחמש דקות יש שינוי, פתאום הוא מת. מה אתה שואל? העוד אבי חי? אתה יודע שהוא חי, מדברים כל הזמן שהוא חי. בחזל הקדושים במדרש, מדרש רבה, בראשית רבה, פרשת צדיק ג', מביאים חזל ממרה של אבא כהן ברדלה, ממרה מפורסמת מאוד. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. בלעם חכם של גויים, ולא יכל לעמוד בתוכחה של אתונו. עדה עוד הכתיב, עשה נסכנתי לעשות לחכו, ויאמר לו, יוסף קטנם של שבטים, ולא היו יכולים לעמוד בתוכחתו, עדה עוד הכתיב, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבלו מפניו. אומר אבא כהן ברדלה, כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא, שנאמר בתהילים, מוכיחה וערכה לעיניך, על אחת כמה וכמה. אלה הדברים שמופיע בדברי המדרש. והמפרשים כולם ממש שואלים שאלה מאוד פשוטה. איפה יש כאן תוכחה? יוסף לא הוכיח שום דבר. יוסף אמר מילה אחת. אני יוסף, העוד אבי חי. אם היה אומר להם, למה מכרתם אותי למצרים?
למה התעללתם בי? למה הפשטתם את הכותונת? למה זרקתם אותי בבור של נחשים ועקרבים? אני מבין שיש תוכחה. הוא לא הוציא מילה אחת של תוכחה, הוא אמר, אני יוסף, אבא חי, דצול, אין פה שום מילה יותר. אז למה אתה אומר שהיה כאן תוכחה? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. כדי להיכנס ליסודם של דברים, נביא כמה תירוצים שיביאו אותנו אל הנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו. בעלי התוספות אומרים שהשאלה הייתה, עוד אבי חי, עד עכשיו הם מדברים על אבא חי. אבל אבא חי יש לו כל מיני פירושים לחי. גם אדם שהוא רחמנא ליצלן, אלוקים יצילנו, הוא שוכב בלי הכרה, הוא חי. הוא חי. אבל לא זה מה שרוצה יוסף רצה לשמוע. עד עכשיו הוא שומע שהוא חי, אבל הוא לא יודע באיזה מצב של חיים. הוא לא יודע איזה מצב של חיים. אומרים בעלי התוספות, הוא שאל, תגידו, אבא חי, מה שנקרא בשפה שלנו, אבא חיוני, אולי בזיק, אבא מה שנקרא פעיל, אבא, כן, אבא נמצא בתוקפו, שאבא מה שנקרא נחלש אחרי 22 שנה, שאני לא נמצא שם. אז זה מה שהוא שאל, עוד אבי חי, שמעתי שהוא חי, אני רוצה לדעת, אבא חנני, אבא, איך המצב של אבא? לא. אומר הצדה לדרך, מה קרה שהוא שואל אותם, עוד אבי חי? אומר הצדה לדרך, פשוט מאוד. עד עכשיו, האחים לא שיקרו אותו. כל מה שהאחים דיברו, יוסף הרי מכיר כל מה שמתרחש בבית. ידע הכל בכל מכל, אחרי שיחק עם הגביע, ואמר, ראובן הבחור, שאני יודע הכל. עד עכשיו, הוא אמר, הם מתנהגים למופת. אומרים הכל אמת. ברגע שהם באים בפרשת מקץ, הם באים למצרים, ויאמרו 12 עבדיך האחים אנחנו, בני איש אחד בארץ כנען. והנה הקטון את אבינו היום, והאחד איננו. הם לא אומרים שום דבר על יוסף, דבר אחד הם אומרים, יוסף איננו. איפה הוא? חוץ לארץ, נסע לא יודעים, הוא איננו, זה הכל. הם לא מוציאים שום דבר שקר מפיהם. אומר הספר צידה לדרך, עכשיו הם הוציאו שקר. למה? ונאמר אל אדוני, אומר יהודה, יש לנו אב זקן וילד זיכונים קטן, ואחיו מת, ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו אבו. אומר יוסף, מה? מת? לפני כמה חודשים שהייתם פה, אמרתם שהוא איננו. הוא נפטר בינתיים מהאח הזה? אני פה. איך אתם אומרים מת? אומר רש"י במקום, מפני היראה הוציא שקר מפיו. יהודה פחד, אז הוציא שקר. אמר, אם אומר לו שיש לנו אח, יאמר לנו, תביאו אותו. מה נעשה אז? אמר לו, הוא מת. עכשיו מקסימום יגיד יאבי, נביא עצמות. נגיד זהו, גמרנו את הבעיה. יוצא שיוסף תופס אותם פעם ראשונה בשקר. הוא אומר הצדה לדרך, אמר יוסף, אם הם משקרים אותי, יכול להיות שגם מה שהם אומרים שאבא חי, זה גם שקר. אם אני שאני חי, אומרים שאני מת, אולי הוא שהוא מת, אומרים עליו שהוא חי. אני לא יודע. לכן אומר יוסף, תגידו, אין את האמת אני רוצה לשמוע. אבי חי או לא? עד עכשיו האמנתי לכם, אבל אני רואה שעכשיו אתם אומרים עליי שאני מת, אז אני רוצה לדעת אם אבא חי. יפה, כך אומר הצדה לדרך. רבותיי, בא הטור, כך מביא הספר נתיבות דעת בשמו, שיוסף פנה אליה ואמר, רבותיי, עד עכשיו דיברתי עם מליץ. הרי מי דיבר איתה? מי תרגם? מנשה. מנשה אמר, ענה ליוסף בערבית, וזה דיבר איתה בעברית, לשון הקודש, והם מדברים ביניהם. עכשיו יוסף מדבר איתם, בלי מליצים, ואין מליץ יושר, עכשיו אני מדבר. ויאמר עליהם יוסף, אני יוסף, אין מליצים. תגידו, אבא חי? למה? התשובה היא פשוט מאוד, כי בדרך כלל מליצים לא מדקדקים על המילה. אומר, מה שלמה? אז הוא אומר משהו באנגלית, אז הוא מתרגם את זה בעברית, הוא אומר, לא רע. יכול להיות שהוא אומר לו דפוק, הוא אומר לו לא רע. הוא אומר לו... ככה, אז הוא מתרגם, הוא לא מה שנקרא תרגום סמונטני, מילה. אמר יוסף, למרות שהוא ידע את השפה, הרי יוסף רק השתמש במנשה, אבל אומר, שמה,
אני יוסף, עכשיו דברו איתי, מה שנקרא בעברית פייס טו פייס, בבקשה, תגידו, אבא חי או לא? טוב, רעיון נפלא, ושראיתי את זה, נזכרתי בסיפור יפה ששמעתי פעם בשבע ברכות, בארצות הברית. הגיע לשם בחור שבא לשמח, חתן וקלה, הוא דיבר על זה שצריך, בני הזוג צריכים לדבר ביניהם, לא באמצעות מתווכים. אז הוא הביא סיפור, הוא אומר שזה מייסטר שהויו, אני לא מוכן להתערב אפילו על דולר שזה היה. אבל בכל אופן הוא אומר מייסטר שהויו, אני מצטט מה שהוא אומר, ככתבו וכלשונו. הוא מספר שב-47 סטריט, מה שנקרא מרכז היהלומים של ארצות הברית, ברובע החמישי במנהטן, הלך, מחלק פיצה, הביא פיצה באחד הבניינים שם, והחלק פיצה הזה היה כנראה בחור ספורטיבי, הלך במדרגות, לא במעליות, אז בדרך הוא עלה, וכסר הוא ירד עם, הביא את המשלוח של הפיצה, הוא ירד, בדרך הוא פוגש עוד אחד שעשה כנראה פעילות ספורטיבית, הוא עלה עם תיק עם יהלומים, לא פיצה, נו, כנראה שהבחור עם הפיצה חמד את התיק, וחיכה עד שהזקן יעלה, ואז טרח, הוא נשען לו על התיק, חטף אותו וברח במדרגות, ונמלט במהירות, והזקן עד שרדף אחריו, בקיצור, נעלם הבחור, ונעלם הבחור, לא מוצאים לא את התיק ולא את הבחור, יש מצלמות, במצלמות רואים חטיפת תיק, אבל לא רואים את הפנים שלו, הוא לבש כובע גרב כזה על הראש, לא רואים את הפנים, רואים מבנה גוף עם החלק התחתון של ה... של הסנטר, רואים אותו בחוץ, ורואים שיוצא מן הבניין בלי תיק. דבר אחד יודעים, היה שעוד והתיק בבניין. כמובן, הנהלת הבורסה, מיד, משטרה, בולשת, הזיקו את כל הרחוב. שעוד כזה, זה מהפכה בבניין, וזה ביטוח, והחברת ביטוח קמה לרגליים, זה תיק יקר מאוד, עם מיליוני דולרים, הרימו את כל המשטרה על הרגליים. כל המשטרה, קיצר, ראש המשטרה במנהטן, אסף את כולם, חבר'ה, אני צריך אותו חי או מת. דבר אחד אנחנו יודעים, הוא היה לו חולצה, כתוב על זה פיצה, אנחנו צריכים לתפוס אותו. הרכיבו קלסטרון, פחות או יותר, מבנה הגוף, הקליבו קלסטרון, ומחפשים אותו. שם מלא שוטרים בלבוש אזרחי, הם עם הקלסטרון, וכל אחד שאפילו סוחף את המגש עם זה, מיד עוקבים אחריו, זה תואם קלסטרון. כעבור כמה שעות, עובר באחד בלש ברחוב, רואה אחד, אומר, זה הוא. טח, תופס אותו, תופס אותו חזק, הוא עם המגש נבעל, לא הבין מאיפה זה בא עליו. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? שבע, אם שומע, הוא אומר, כן, שבע, תפסתי את החשוד. יואו, מיד ניידות, מגיעים מכל הכיוונים, כל השוטרים מסתכלים, זה בדיוק הקלסטרון. טח, הכניס אותו לתוך הניידת. הבעיה שהבחור הוא פורטוריקני, מדבר רק ספרדית. השוטרים אומרים לו, שוד, הרווייס תשגורנשט. לא יודע אף מילה, הוא מדבר רק ספרדית. נו, שבע, אם שומע, תשלח מהר תורגמן בספרדית. קיצר, הגיע פורט אחד, פורטוריקני, שכבר קיבל אזרחות, הוא כבר מדבר אנגלית, הוא כבר מתורגמן, אבל הוא מה שנקרא מוצו מינס מינוי וניויו. ברוך השם. מצאו אחד את השני, והחוקר אומר, תגיד לו, זהו הגנב, עשה שוד אתמול. הוא אומר שאתה עשית שוד אתמול. אני שוד, לא יודע מה זה שוד בכלל. הוא אומר, אני מחלק פיצות, לא יודע שום דבר, לא שוד. תגיד לו, זהו. הוא אומר, זה אתה, הנה התמונה. הוא אומר, זה לא אני, אני מחלק פיצות, מראים לו את התמונות מהמצלמות. שום דבר, הוא אומר, זה לא אני, אני מחלק פיצות. והנה הכתפיים שלך, אותו סנטימטר, בודקים לו. זה לא אני, שום דבר. החוקר אומר, עלה לו מה שנקרא הסעיף, וקיצור אומר, תגיד לו, שאם הוא לא מודה, והוא לא אומר איפה היהלומים, אנחנו פה אין משחקים. אנחנו נוריד לו את הראש, נחתוך אותו לחתיכות, נזרוק אותו בסטוח, נשים אותו בסק, נזרוק אותו בהצון. נגמר הסיפור. הוא אומר החוקר, שאם אתה לא תגיד איפה זה, הוא יוריד לך את הראש, יחתוך אותך, שים אותך בסק, נזרוק אותך להצון. הפורטוריקני נבעל, אז הוא אומר למתורגמן, תגיד לו, זה בקומה 4 בארון חשמל. שם זרקתי את החבילה. שואל החוקר, מה הוא אומר? הוא אומר שלא אכפת לו שתחתכו אותו לחתיכות, תזרקו אותו להצון. מה שהביא
מה שרצה אותו בתחן לומר, הוא אמר, ככה זה קורה כשיש מתורגמנים. הוא אומר, אם זה מתורגמן, שלא תדע מאיפה זה בא לך בסוף. אז הוא רצה להגיד לבני הזוג, אל תדברו עם מתורגמנים. דברו אחד עם השני בלי מתורגמנים. רבותיי, נחזור לפרשה שלנו. אומר יוסף, תגידו, אני יוסף, עכשיו תגידו לי, לא מתורגמנים. הוא חי או לא חי? זה מה שהוא מבקש לדעת. טוב, בא ספר תולדות יצחק, בספר של רבי יצחק קארו, הדוד של אבא יוסף, ואומר דבר נורא. ברגע שיוסף אמר, אני יוסף, העוד אבי חי, הוא רצה בעצם להרגיע את האחים. להרגיע במידת מה? אמר להם יוסף, תדעו לכם, כל זמן שאבא חי, אין לכם מה לדאוג. למה? הרי עשיו הרשע, כשיעקב לקח לו את הברכות, שהוא לקח לו את הברכות, מה קרה? אמר עשיו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. אמר, עכשיו אני לא יהרוג אותו. מתי שאבא יסתלק מן העולם, אני אקח אותו מפה. יש כאלה שאומרים, יקרבו, אני אדאג לקרב את יום המוות שלו. אבל כל מה שאבא חי, אני לא אגע בו. אומר יוסף, רבותיי, אני יוסף. אבא חי, אם אבא חי, אין לכם מה לדאוג. למה? אני לא אגע בכם כל מה שאבא חי. אומר רבי יוסף, אומר רבי יצחק קארו, בוא תראה פרשת שבוע הבא, פרשת ויחי. מה קרה כשנפטר יעקב אבינו? מה כתוב בתורה? ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו, לו יסתמנו יוסף והשב ישיב לנו את כל הרע אשר גמלנו אותו. מה קרה? מה פתאום הם חוששים? אומר רבי יצחק קארו, כי הוא אמר להם, אם אבא חי אין לכם מה לחשוש, אני לא אגע בכם כל זמן שיוסף שאבא חי. אז הוא אומר, ממילא ברגע שאבא נפטר, אז הם חששו, אולי הולכים להחזיר בחזרה. ככה אומר רבי יצחק קארו. רבותיי, בא בסלוי, ואומר תירוץ נפלא ביותר, והוא מחבר בין העוד אבי חי לבין מה שנאמר במדרש, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אומר הבסלוי דבר נורא, ברגע שיהודה כל הזמן מדבר על דבר אחד, על מה הוא מדבר? אבא, זה הנושא. אבא, איך אלה אל אבי, והנער איננו איתי, פן הרי ברא אשר ימצא את אבי, הוא כל הזמן מדבר על נקודה אחת, אבא, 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 כל מה זה הנושא. אומר יוסף, אני יוסף, אבא חי או לא? איך לא חשבת כשמחרת אותי למצרים? איך אלה אל אבי והנער איננו איתי? איך לא חששת אז? פן הרי ברא אשר ימצא את עמי. כשמחרת אותי לא היה אבא, פתאום עכשיו אבא יצא החוצה. פירוש הדבר אומר רבי סלוי, זה מה שאומר המדרש. הוכיחך ואירך לעיניך, ומה יוסף קטנם של שבטים כשהוכיח את אחיו. איפה הוכיח? הוא רק אמר, אני יוסף, העוד אבי חי, זה הגיע גופה של תוכחה. העוד אבי חי, כשמחרתם אותי אבא חי, למה אז לא חששתם? איך אלה אל אבי והנער איננו איתי? למה אז לא חששתם? והיה קירותו כי אין הנער ומת. אז פירוש הדבר, שאז לא חששתם, עכשיו התעוררתם לחשוש, זה התוכחה שהייתה כאן. אם ככה אומר רבי סלוי, מכאן ניקח סמל ודוגמה לכל העבודה שלנו בעבודת השם, זה מה שחצוב וחזל, שכשהקדוש ברוך הוא יבוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא, זה הפחד הנורא. לפעמים אדם כאשר הוא עושה דבר שלא כהוגן, מה שנקרא לא חלק, אף אחד לא עושה עבירות כדי להכעיס. כל אחד שעושה עבירה, יש איזו סיבה למה הוא לא מדקדק כל כך, למה הוא מזייף קצת בעבודת השם, אבל לא חס וחלילה שיש לו משהו נגד, חס וחלילה. ניקח לדוגמה, אדם למשל מאחר לתפילה, סליחה, לא מאחר לתפילה, נגיד, הוא יוצא מוקדם יותר מהתפילה, יוצא מוקדם, הוא מתפלל ותיקין, ובתיקין היום ב-6.43 זה הנץ, או 6.48, נץ הנראה, הלא נראה, יפה מאוד. הבן אדם גומר את התפילת שחרית 7:10. ב-7:10 זה ביום רגיל, בשני וחמישי זה 7:20, 7:25. הוא חייב להגיע לתל אביב, הוא מורה בתל אביב. הוא לא יכול להרשות לעצמו לצאת ב-7:25. אם הוא יצא ב-7:25, הוא לא מגיע לכיתה. אז מה הוא עושה? אז הוא יוצא מבית הכנסת לפני הזמן. מתי הוא יוצא? או אחרי חזרת השעת, או אחרי נפילת אפיים, לפי השעון, יש לו אוטובוס 7:15,
וזה מה שמביא אותו בדיוק 5-8, אז עד הוא עושה, למה אתה בורח לפני עלינו? למה אתה בורח לפני אלוקינו? למה אתה בורח לפני השריבה לציון? קדיש תתקבל. יש לו תשובה מסודרת. ריבונו של עולם, אני מורה, אני חייב להגיע ב-8, מה אני יכול לעשות שהנץ הוא 6-48? נפלא, תשובה מתקבלת או לא? כנראה שכן, אני לא יודע, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, אז תיסע ב-6 לתל אביב ותתפלל בתל אביב. למה אתה צריך להתפלל פה? תל אביב יש מניינים בספר הגמור, מה אתה צריך להתפלל בבני ברק? ולנסוע, תיסע באוטובוס של 6, תגיע לשם ב-6:15, ותתפלל במניין של 6:30, ותגמור ב-7:30, ויש לך עוד שעה, חצי שעה, לאכול פת שחרית. מה אתה צריך לצאת פה? צריך להתפלל דווקא בבני ברק, מה? זה המקום הכי קדוש בעולם? תתפלל בתל אביב, יש יהודים רעים ושומעים וטובים שם, נפלא ביותר. אבל נגיד שהקדוש ברוך הוא יקבל את הטענה, כי האדם קובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו, יש לו תירוצים נפלאים, וגם הוא מכיר את בית הכנסת, ושם הכוונות שלו יותר נתפסות, בסדר גמור. כל זה אומר הבית הלוי, מתקבל עד שפעם אחת אתה לא מזייף. איפה אתה מזייף? אם פעם אחת יצאת מבית הכנסת, ושואל אותך מישהו, סליחה, מוישה, לאיפה אתה רץ? אומר, אני רץ לאוטובוס. אומר, חכה רגע, אתה מתעלף מהסיפור. תשמע, אתה חייב לשמוע. אז אם אתה אומר לו, אין לי זמן לשמוע כי אני ממהר לבית ספר, אז בסדר גמור, אתה עקבי. אבל אם התעכבת 5 דקות לשמוע את הסיפור שלו, יתברר שלא הבעיה 5 דקות. הבעיה שם מהבית הכנסת אתה בורח 5 דקות. אבל אם בא לך סיפור טוב, אתה מוכן להתעכב עוד 5 דקות. הכל בסדר גמור. הוכיחך וערכה לעיניך. יש סתירות משני הכיוונים. הבית הלוי אומר, אדם שבאים אליו רואים, תן צדקה. מה צדקה אומר? המצב קשה אומר. על החנות שלי אפשר לכתוב שלט שהכניסה לכהנים אסורה. הכל מת. הכל מת. אין לי צדקה. הכל בסדר גמור. אין לך צדקה, אתה לא נותן צדקה, התשובה מתקבלת. רק הקדוש ברוך הוא יודע אם אין לך או יש לך. נפלא. איפה תבוא התביעה? אם אחר כך יתפסו אותך שאתה מבזבז כסף על דברי מותרות שאין להם שום עניין, שום מטרה, שם תבוא התביעה. למה שם תבוא התביעה? הוכיחך וערכה לעיניך, תגיד אין לך כסף. מה כל כך חשוב לעשות גלגלי מגנזיום? מה קרה? ויהיה גלגלים בלי מגנזיום. האוטו לא נוסע? מה קרה? אלא מה? הפשט הוא שמה שאתה צריך, יש לך כסף. מה שצדקה צריך, אין לך כסף. אז זה נקרא הוכיחך וערכה לעיניך. זה בכל דבר ודבר ככה. רבותיי, יש בתי כנסת שאתה בא ב-12:30 למנחה, יש אנשים שרק אז מתחילים להבחין בין יום ובין לילה. אתה כבר מגיע למנחה, הם עכשיו מתחילים להבחין. לא צריכים לתת לכם את המיקומים, איפה זה נמצא בדיוק. אתם נמצאים במיקום הזה. אתם נמצאים פה. יש מקומות שאתה בא ומתחילים להבחין בין יום ובין לילה. בסביבות 12, אתה רואה אנשים רק מתחילו להבחין. ואתה שואל לך, תגיד לי, רק עכשיו התחלת להבחין ביום או בלילה? מה אדוני, מה אתה חושב, אני כמוך, ישנתי מ-12 עד 6? אני עובד צלם בחתונות, אני גמרתי מצוותנס 5:30, הגעת הביתה 6:25, אני לא מסוגל להתפלל. ישנתי קצת, באתי, מה אתה רוצה? אני עובד צלם. עובד צלם? לא, מה לעשות, כצלמנו, כדמותינו, מה? גמרנו, הבחור מסודר. נגיד שהקדוש ברוך הוא מקבל את הטענה. אני לא יודע, לא קדוש ברוך הוא. אבל נגיד שהטענה הזאת מתקבלת, הקדוש ברוך הוא אמר, בזעת הפך תאכל לחם, והתשובה מתקבלת. איפה הבעיה? בוא נראה מה אתה עושה בתשעת הימים. אם בתשעת הימים אתה מגיע בנץ, הכוונה אתה בית הכנסת 5:15, כי הלכת לישון ב-10, אז זה בסדר גמור, אז יש לך תשובה. אבל אם גם בתשעת הימים אתה אומר, תשמע, אני רוצה לחבר תמיד של שחר מתמיד של בן 40, אז הקדוש ברוך הוא אומר, מה? אמרת שאתה בא בגלל שאתה צלם, מה אתה עושה ביום שאתה לא צלם? אז כאן באה הטענה של הוכיחך וערכה לעיניך, כאן התביעה היא הרבה יותר קשה, ולכן אומר לנו, ברגע שאמר יוסף, אני יוסף, נסתתמו טענותיהם ברגע, אין יותר כלום. לכן אומר הפסוק, אוי לנו מיום הדין, תראה מה קרה, כשאמר יוסף, אני יוסף, העוד אבי חי, הם לא יכלו לענות אותו. היה להם טענות מסודרות, הכל היה מסודר. אבל כשהם שמעו את המילה, אני יוסף, העוד אבי חי, מה אתה טוען? אבא, אבא, איזה אבא שמחרת אותי, גם עניין אותך אבא. זה הפשט הוא שהקדוש ברוך הוא יבוא והוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא. אז תדע לך שלא יש סתירות במעשים שלך.
אם אתה הולך בקו, שהקו אני, תכף צריך לבדוק אם זה מתקבל או לא, אבל אם יש לך קו, שלא יסתרו המעשים אחד את השני. כלפי מה הדברים אמורים? אני רוצה רק לקחת נקודה אחת. אנחנו נמצאים, ונדבר על זה בהמשך בלי נדר, נמצאים בשבוע הבא, בעשרה בטבת. המסילת ישרים בפרק י"ט כותב, ואם יאמר אדם, מי אני ומה אני, שאני אתפלל על הגלות ועל ירושלים, המפני תפילתי יכנסו הגלויות ותצמח הישועה. אומר המסילת ישרים, אדם אומר על עצמו, מה, התפילה שלי תביא את המשיח? מי אני? לא שווה כלום. לא שווה כלום. אני אתפלל מה שכתוב להתפלל, ובני ירושלים ותחזינה עינינו, בסדר גמור. אבל חוץ מזה, מה, אני אעשה תפילה, אני אעמוד פעם באמצע היום ואני אגיד ריבונו של עולם, כואב לי שאין לך מקום להשרות את שכינתה, כואב לי שאין לך כיסא, כואב לי. ריבו שם, אני מבקש ממך, תחזיר בחזרה שכינתו לציון. פעם אחת, אני אבקש את בית המקדש? מי אני? הקדוש ברוך הוא ישמע בכלל התפילות שלי? אני כלום. אומר המסילת ישרים, תדע לך, ותשובתו בצידו. לפיכך נברא האדם יחידי, כדי שכל אחד יאמר, בשבילי נברא העולם. אני לא מבין. הלוטו שתזכה שש מספרים, אתה מתפלל? למה אתה מתפלל על זה? הרי אתה לא שווה כלום. אז למה אתה חושב שאתה צריך להתפלל? אם אתה חושב שתפילה שלך פועלת משהו, ויכולה לעזור במשהו, אז למה אתה לא מנצל אותה גם על בית המקדש? פעם אחת תקדיש תפילה גם על בית המקדש? זה הוכיחך בערך לעיניך. בצרכים שלך אתה מבין שהתפילה שלך כן פועלת, אז למה לצורכי שמיים לא? עד כאן הדברים שנוגעים אלינו בנקודה הזאת. ומכאן אני רוצה להתחיל לעסוק בפסוק שקשור באופן ישיר לעשרה בטבת. לאחר שיוסף נחשף עליהם ואומר להם אני יוסף, מופיעים למעלה מעשרה פסוקים, פסוקי הרגעה של יוסף אל האחים. אין לכם מה לדאוג, אין לכם מה לדאוג, גשו נא אליי ויגשו. אומר רש"י, ראה אותם נסוגים לאחור, אמר חי נכלמים, קרא להם בלשון רכה ובתחנונים. אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. אז צריך לדעת אם זה תוכחה או לא תוכחה, או זה הרגעה, זה לא הרגעה, מפרשים פה דנים על זה. ואתה, אל תעצבו בהליכר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה אשתכני אלוקים לפניכם. אל תתעצבו רבותיי, חשבתם שאתם עושים רע, רק טוב יצא מזה, כי זה שנתיים הרעב, ועכשיו עוד חמש שנים אשר אין חריש וקציר, וישלכני אלוקים לפניכם לשום לכם שארית בארץ, ולהחיות לכם לפתה גדולה. ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים, וישימני לאב, לפרעו, ולאדון לכל ביתו, ולמושל בכל... כל הזמן פסוקי הרגע. שהוא גומר את פסוקי הרגע, הוא אומר, רבותיי, כמו שאין לי משהו על בנימין, ככה אין לי עליכם. והנה עיניכם רואות, והנה אחי בנימין, כפי המדבר עליכם. אומר רש"י, ישבה את כולם יחד לומר, כשם שאין לי בליבי שנאה על בנימין, שהרי לא היה במחירתי, כן, אין בליבי שנאה עליכם. גמרא, מסכת מגילה, ט"ז עמוד ב'. וכאן בא הפסוק, ויפול על צווארי בנימין אחיו, ויפק, ובנימין בכה על צוואריו. מביא כאן רש"י, ויפול על צווארי בנימין אחיו, על שני מקדשות, שעתידים להיות בחלקו של בנימין, וסופם להיחרב. ובנימין בכה על צוואריו, על משכן שילה, שעתיד להיות בחלקו של יוסף, ועתיד להיחרב. עד כאן הדברים שמביא רש"י הקדוש, רש"י מעתיק דברי גמרא במסכת מגילה דף ט"ז עמוד ב', אבל בגמרא יש נוסח קצת אחר. אומרת הגמרא, ויפול על צווארי בנימין אחיו. שואל את הגמרא, כמה צווארים היו לו לבנימין? מה זה צווארי? טוב, ויפול על צוואר בנימין אחיו. אמר רבי אלעזר, בחל שני מקדשים שעתידים להיות בחלקו של בנימין ועתידים להיחרב. ובנימין בכה על צוואריו, על מה הוא בכה? על משכן שילה, שעתיד להיות בחלקו של יוסף ועתיד להיחרב. רבותיי, בא המעריץ חיות ושואל שאלה שהוא נשאר בה בצריך עיון. שואל הספר מעריץ חיות, שם בגמרא במגילה, מה זאת אומרת משכן שילה עתיד להיחרב? בטח שעתיד להיחרב. משכן שילה זה דירת ארעי. משכן שילה זה עד שיבנה בית עולמים. מה זאת אומרת, הוא ראה שמשכן שילה עתיד להיחרב?
לא עתיד להיחרב, זה התוכנית המקורית. משכן שילה נגמר, ואחרי משכן שילה יש בית עולמים. מה, הוא בכה כי הוא ראה שמשכן שילה עתיד להיחרב. הוא לא עתיד להיחרב, זה התוכנית המקורית. אחד גר בדירה שכורה, והוא בוכה כי זה עתיד להיחרב. אתה עובר לווילה, מה אתה צועש, עתיד להיחרב? בטח עתיד להיחרב. גרת עד עכשיו בקרבן, אבל ברוך השם, עכשיו בעזרת השם, אתה הולך לבית המקדש. אז מה הוא בכה? הדבר ראשון, ראיתי תשובה שמפי בספר יפה לתלמוד. הוא אומר שהבכי היה לא על חורבן שילה, אלא על הצרות שהיו בזמן חורבן שילה. מה היה הצרות? מופיע בספר שמואל בפרקים ד' וה', שהפלישתים הגיעו ויצאו עם הארון והלוחות למלחמה, וחטפו את הארון עם הלוחות ביחד, ובנימין, הוא רץ, כאיך קוראים לו שאול משבט בנימין, רץ לתוכו וחטף את הלוחות, והארון הגיע איתם, כל מה שכתוב שם בפרקים, כל כך הרבה מתו במלחמה הזאת עם הפלישתים, על זה הוא בכה, שהוא ראה את החורבן שיהיה בזמן בית שילה, לא על בית שילה שנחרב, אלא על הצרות שיקרו בימי בית שילה. בספר מאור ישראל, אומר הספר, אומר מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, שמה שבכה על משכן שילה, כי בעצם משכן שילה היה אמור להמשיך עד בית המקדש, ומשכן שילה נחרב אחרי 369 שנים, ואחרי זה 57 שנים היה המשכן בנו ובגבעון. אז זה פירוש הדבר שהוא נחרב, כי המשכן עמד 369 שנים בשילה, הוא היה אמור להמשיך עד בית עולמים, הוא נחרב קודם לכן, ויות והוא נחרב לפני הזמן, אז זה פירוש כאן השינוי בתוכנית, כי התוכנית הייתה שמשכן שילה תהיה גם ב... המשכן שילה יימשך עד בית עולמים, ולא שבאמצע יצטרכו לעבור בינו ולגבעון. באים כאן חז"ל ואומרים, מאיפה אתה יודע שהוא בכה על בית המקדש? כי כתוב בפסוק, ויפול על צווארי בנימין, שואלת הגמרא, כמה צווארים היו לו? אומרת הגמרא, שתי בתי מקדשות, נפלא ביותר. ובנימין בכה על צוואריו, כמה זה צוואריו? אחד או שתיים? אחד? למה? אם זה אחד, זה לטוב צווארו. אם כתוב צוואריו, אז כמה זה? שתיים. איפה הוא בחר שתיים? הוא בחר רק על משכן שילה. משכן רק שילה. אז ראיתי בספר מקדש מרדכי, שהוא רוצה להגיד שמשכן שילה נחשב לשניים. למה הוא נחשב לשניים? כי משכן שילה היה שילוב של משכן ומקדש. כך אומרת הגמרא בסבוכים, כך כתוב ברמב״ם. למה? כי למשל המשכן שהיה בגלגל, בגלגל היה משכן 14 שנה. המשכן שהיה בגלגל היה אותו משכן שאיתו יצאו ממצרים. קרשים ויריות היה אותו דבר. בשילה היה שינוי. הקירות היו מאבנים, היריות היו מלמעלה של המשכן. באותו רגע שהקירות עם האבנים, אז זה דוגמה של מה? דוגמה של מקדש. כששילה נחרבה, נחרב גם משכן וגם מקדש. אז לכן הוא אומר, ובנימין בכה על צוואריו על שני הדברים האלה, שזה היה בחינת גם מקדש וגם משכן, אלה הדברים שמביא הספר מקדש מרדכי. בא מהרשו במקום, ואומר תשובה, שיוסף בכה על צווארי ולשון רבים, שבנימין בכה כתוב על צוואריו. צוואריו זה לא משמע שניים. צוואריו, אומר המהרש"ו, זה מלשון כמו בעליו, כמו מגוריו. זה המגורים שלו, זה הצוואר שלו. שכתוב צווארי, זה לשון רבים. שכתוב צוואריו, זה כמו צוואריו, מגוריו. לכן הוא אומר, זה לא משמע שזה רבים. כך אומר המהרש"ו. בספר איי הים, הוא אומר תשובה אחרת. לא לומדים את זה מצווארי, לומדים את זה שיוסף כשהוא בכה, כתוב ויפול ויפק, יש שני נוסחאות, גם ויפול וגם ויפק. אצל בנימין כתוב רק אחד, בכה, בכה זה רק אחד, לא ויפול ויפק. אז הוא אומר, זה הכוונה למשכן שילה. בא תרומה סדשן, הוא אומר תשובה אחרת. הוא אומר, אצל כל האחים כתוב שיוסף ניגש אליהם, וינשק לכל אחד ויפק עליהם. אצל בנימין שהוא אח היחיד, מאימא אחת, היחיד שלא השתתף במחירה, לא נזכר שנשק אותו. לא מזכר מולה אחת. מה מוזכר? שבכה על צוואריו. מזה הוא אומר, למדו חז"ל, שהוא בכה על בית מקדש. הוא לא בכה מהתרגשות. הבכי הזאת הייתה על בית מקדש. בא הספר נזר הקודש, והוא אומר תשובה נהדרת. מאיפה חז"ל לקחו שהבכי היה על בית המקדש? אולי זה בכי על התרגשות. הוא נפל לו על הצוואר. אבל אולי זה בכי של התרגשות? אומר נזר הקודש, אם זה היה בכי של התרגשות, זה היה צריך להיות מיד אחרי שיוסף אמר, אני אסף, העוד אבי חי,
ניגש לבנימין ומנשק אותו מתרגשות. הוא לא ניגש ומנשק אותו. הוא מדבר 10 פסוקים. תגידו לאבא, שום דבר לא קרה, הכל בסדר. מתי הוא ניגש אליו? אחרי שהוא גמר להגיד שאלה מה לדאוג, הוא ניגש. אומר הספר נזר הקודש, אם אז הוא נפל על הצוואר, פירוש הדבר שמה? פירוש דבר שזה לא הבכי על התרגשות. הכוונה שזה על בית המקדוש. כי אם זה היה על מתרגשות, הוא היה צריך לבכות בהתחלה, שהוא אמר אני יוסף. זו התשובה שמביא הספר נזר הקודש. רבותיי, האם ככה אני רוצה ללכת הלאה, לבאר דבר מסוים. מאיפה חז"ל לקחו שנפילה על צוואר הכוונה לבית המקדש? מאיפה לקחת שצוואר זה בית המקדש? לומדים את זה מפסוק בשיר השירים. מה כתוב שם? מגדל דוד צווארך. נפלא ביותר. אומרים חז"ל, מגדל דוד צווארך זה בית המקדש. למה בית המקדש נקרא צוואר? אומרים חז"ל בשיר השירים ד' פרק ה', בפסוק ה', מביאים חז"ל רשימה של דברים. למה בית מקדש נקרא צוואר? אני לא הולך עכשיו להסביר את זה, אבל רק שנדע. אומרים חז"ל, כמגדל דוד צווארך זה בית המקדש, ולמה מדמה הוא בצוואר? שכל הימים שבית המקדש קיים ובנוי, היה צווארן של ישראל פשוט בין האומות. הלכו מה שנקרא בראש זקוף. כיוון שחרב בית המקדש, נכפפה צווארם של ישראל. וזה מה שכתוב, ושיברתי גאון וסכם, זה בית המקדוש. דבר אחר, מה צוואר נתון בגובהו של אדם, כך בית המקדש נתון בגובהו של עולם. ומה צוואר רוב תכשיטים תלויים בו, כך כהונה מבית המקדש, לוויה מבית המקדש. ומה צוואר אם ניטל, אין לאדם חיים, כך משחרב בית המקדש, אין חיים לשונאי ישראל. ולכן בית המקדש נקרא בית חיינו, זה המקום של החם על ציון, כי בית חיינו זה מקור החיים שלנו. אומר המדרש לקח טוב, מה מגדל דוד גבוה מכל המגדלים בירושלים, כך בית המקדש גבוה מהכל. צווארך, מה צוואר זה לראש, ואם נתהפך אין לו חיים, כך משחרב בית המקדש נגדע קרן ישראל. מה הצוואר יפה לגוף, אף בית המקדש נאה לעולם. בחז"ל ממשיכים ברשימה, מה הצבא רוב תכשיטים בו, אף ישראל בזמן שבית המקדש קיים, רוב הטובות מאליהם, באים להם מבית המקדש. דבר אחר, כמגדל דוד צווארך, למה נמשל בית המקדש לצוואר? מה הצוואר בין כתפיו של אדם? אף בית המקדש בין ציון ובין הר הבית, שנאמר הוא בין כתפיו שכן. בא הזוהר הקדוש ואומר דבר נפלא ביותר. הגאון מווילנה, בביאורו לשיר השירים, על הפסוק כמגדל דוד צווארך, אומר הגאון מווילנה, תדע לך שבצוואר נמקע החיים של הבן אדם. אמנם אין שם לב, ואין שם כבד, ואין שם לבלב, אבל יש שם שתי צינורות, שאם אתה מנתק אותם, אין חיים. האדם יכול להיות עם לב בריא, וקנה, וכבד בריא, הכל בריא, אבל אם אין לו את הצינורות האלה, נגמר. אומר הגאון מווילנה, כמגדל דוד צווארך, הכוונה לירושלים, לסנהדרין שהיו בירושלים, שבהם תלוי החיות של עם ישראל כמו צוואר. וג' בתי דינים יש שם, סנהדרין גדולה ואחד סנהדרין קטנה שבכל עיר, ובזה בנוי לתלפיות. והצוואר שבו הקנה והבשת, שם מקור החיים של בעלי החיים. כל בעלי החיים נמצא החיים שלהם, ולכן להבדיל, כאשר שוחטים בעל חיים, איפה שוחטים אותו? ברוב שתי מסתנים, שתי הסימנים של קנה ובשת. בא הספר בים דרך ומביא זוהר בפרשת פנחוס. והקנה והבשת, הקנה דומה לעולם הבא, אומר הזוהר בפרשת פנחס. הקנה דומה לאלמא דעתי, דלת באכילה ושתייה. בעולם הבא אין בו אכילה ושתייה, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. והבשת דומה לאלמא דידן. הבשת זה העולם שלנו, שבו יש אכילה ושתייה, כך אומר הזוהר. בא השלה הקדוש, בספרו, שני לוחות הברית, שער האותיות, קדושת האכילה, אות ריש למד בית, כותב השלה הקדוש, ויעקב ועשיו היינו קנה ובשת. יעקב ועשיו, אחד הוא קנה ואחד הוא בשת. יעקב אבינו הוא קנה, שנאמר, והכל, כל יעקב. ועשיו הוא הבשת, למה? כי עשיו מה אומר? אל ייתן הנה מן האדום האדום הזה, הוא עסוק באוכל. אז פירוש הדבר, שבזה הנושא, אחד הוא קנה ואחד הוא בשת, נפלא. אז יעקב אבינו עיקרו
בעולם הבא. למה? כי תורה זה עולם הבא, תפילה זה עולם הבא. עשיו זה אוכל. איפה הוא אוכל? כאן. מה הוא אומר? אכול ונשתה כי מחר נמות. למעלה אין אוכל, אז בוא מה שנקרא, בוא נתפוס פה. אומר הים דרך, ואותו דבר מופיע בשמן ראש, שניהם הולכים על אותו קו. אומר השמן ראש, דע לך, שהקנה תעודתו מלמטה למעלה. להעלות את הקול של הדיבור ממך לעליונים, תפילה, לימוד תורה, למעלה. החוצה, הוושת לעומת זה, מלמעלה למטה. הוא מוריד את האוכל למטה, פנימה. פירוש הדבר, גם בבית המקדש אותו דבר. מה אותו דבר? מצד אחד בית המקדש, וכמגדל דוד צברך בנוי לתלפיות. מה זה בנוי לתלפיות? אומרת הגמרא במסכת ברכות, תל שכל פיות פונים לשם. וחוץ מזה אומרת, הוושת הוא כוונה להורדת שפע מלמעלה למטה על ידי הקורבנות. אומר הספר ים דרך, בבית המקדש גם הקנה וגם הוושת משמשים לעבודת הקודש. למה? כי מצד אחד אתה יודע שהנושא הזה של בית המקדש, שם כולם מתפללים, אז זה הקנה, אבל הוושת, הקורבנות שמקריבים שם, הקורבנות שמקריבים, אף על פי שזה דברים גשמיים, אבל הקורבנות, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, זה עולה לריח ניחוח לשם. אז זה לא כמו שתפילה, זה לא רק כמו שאתה אומר שתפילה עולה למעלה. גם הקורבנות, בשונה מוושת אצל בן אדם, שזה הפעולה מלמעלה למטה, בבית המקדש, שעולה לריח ניחוח, לאיפה הוא עולה? להשם, אז גם הוושת משמשת לעליונים. טוב, עד כאן הדברים שהתחלנו לבאר את הפסוק הזה, ואני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך דבר נפלא ביותר. החתם סופר שואל בספרו שאלה נפלאה, למרות שאפשר לשאול על המהלך הזה עוד 5 שאלות, אבל הוא מתמקד בשאלה אחת בלבד. מתי נפגשו יוסף ויהודה לדבר על בנימין? ויגש אליו יהודה, באיזה יום בשבוע התנהל המאבק הזה? אומר החתם סופר, שבת היה. שבת היה. למה? כי קראנו בשבוע שעבר תבוח טבח, ואכן, מה זה תבוח טבח ואכן? הכנות לכבוד שבת. אומר אם ככה החתם סופר, אבל כאשר יוסף שלח אותם הביתה אחרי הסעודה, הבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם, אומר חתם סופר, שבת היה. בא חתם סופר ושואל שאלה. אם אומרת התורה, ויפול על צווארי בנימין אחי ויאבק, ובנימין בכה על צוואריו, אומרים חז"ל, הוא בכה על בית המקדש, איך מותר לבכות על בית המקדש בשבת? שואל חתם סופר, אם לדעתו זה היה בשבת, כפי שהוא תומך מהפסוק תבוח טבח ואכן, כל אחד ישאל את עצמו שאלה, איך הוא שלח אותם בשבת הביתה? איך הוא שלח אותם עם החמורים הביתה? יכול להיות שהתשובה שאם אין אוכל, אז זה שאלה של פיקוח נפש. יכול להיות. לחתם סופר ישנה שאלה אחת, והשאלה היא איך הוא בכה בשבת. למה? כיוון שהטס כותב שאסור לבכות בשבת. כך כותב הטס. הוא רוצה לומר שזה על דרך מזמור לאסף. כמו מזמור לאסף, שהקדוש ברוך הוא קילה את זעמו על עצים ואבנים, אז הבכיות האלה מעין מזמור, אז זה בכי של שמחה. טוב. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. אם בית המקדש נקרא צוואר, בוא נראה עוד 2 מקומות שיש לנו עסקים עם צוואר. צוואר זה בית המקדש, אמרנו מגדל דוד צווארך. אני לא נכנס לפרשת תולדות, שם אמא שלו אמרה לו, מה? בבקשה, תיקח את הבגדים של עשיו, ומה תעשה איתם? כתוב בפסוק, ואת אורות גדיי העיזים אלביש על ידיו ועל חלקת צוואריו. לא צווארו, צוואריו. למה כאן חז"ל לא שואלים, וכמה צווארים היו לו ליעקב? פירוש הדבר, שבכל מקום בתורה שתמצאו צוואר, זה בלשון רבים. אין לשון יחיד על צוואר. צוואר זה תמיד לשון רבים. נפלא. איפה הצוואר הבא? פרשת וישלח. מגיע עשיו, והוא עבר לפניהם, וישתחו ארצה 7 פעמים, עד גשתו עד אחיו. וירץ עשיו לקראתו ויחבקהו ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו. על מה עשיו בוכה? על הצווארים של יעקב אבינו. כמה צווארים יש לו? 2 צוואריו. רבותיי, על מה כאן בוכים? על מה בוכים כאן? אם אתה אומר שצוואר זה בית המקדש, אז על מה הם בוכים פה?
על מה הם בוכים? ויבכו. לא כתוב ויבק. כתוב ויבכו. אז אם היה כתוב ויבק, אז חז"ל אומרים שעשיו רצה לתת לו ביס, ונשפה לו השיניים. טוב, זה מגדל השם צווארך. נפל לו השיניים, בסדר גמור. אבל דבר אחד אני לא מבין. מה יעקב בוכה על הצוואר? מה, בגלל שחטף אקששוז? מה? מה הוא בוכה צוואר? הוא לא יכול להזיז את הראש, ישתחרר עוד רגע. זה נעשה לטובתך. אם אתה אומר שצוואר זה בית המקדש, עשיו בוכה על בית המקדש, ויעקב בוכה על בית המקדש. כי הבחיות הן מסביב לצוואר, הן מסביב לבית המקדש. בואו ניקח עוד מקום אחד, בפרשת השבוע שלנו. אומרת התורה, בואו נקרא עוד פסוק אחד. אומרת התורה בפרשת השבוע, כאשר יעקב אבינו מגיע למצרים, מה כתוב? אני מקריא לכם את הפסוק הבא. ויאסור יוסף מרכבתו, ויה לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו ויפול על צוואריו, ויפק על צוואריו עוד. מה יוסף עכשיו בוכה על הצוואר של יעקב אבינו? שוב פעם בית מקדש, כי הצוואר זה בית מקדש. כל הבחיות כאן, עשיו בוכה על בית מקדש, זה צוואר. יעקב בוכה על עשיו, זה צוואר, זה בית המקדש. עכשיו יוסף עם בנימין, בית המקדש. עכשיו יוסף עם יעקב, בית המקדש. הכל בחיות על בית המקדש. זה לא בכי סמלי שיוסף בוכה על בנימין. כל הצוואר זה בית המקדש, וכל המאבקים כאן הם מסביב לצוואר. מה הסוד הטמון כאן מסביב לצוואר הזה? כדי להבין את הדברים, אנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד קטע גמרא, וממנו נתחיל את השיעור. אומרת הגמרא, יומא י"ב, תנא, מה היה בחלקו של יהודה? הר הבית, הלשכות, העזרות. ומה היה בחלקו של בנימין? האולם, ההיכל ובית קודש הקודשים. ורצועה הייתה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין. ובה היה המזבח בנוי. ובנימין הצדיק משתסר עליה לבולעה בכל יום, שנאמר חופף עליו כל היום, כי אומר רש"י, כאדם המתחכך מחמת שאינו משיג תאוותו. לפיכך זכה בנימין הצדיק, ונעשה ושפיזחן לגבורה, שאהרון היה בחלקו, שנאמר, ובין כתפיו שכן. רבותיי, אני לא מבין. למה זכה יהודה שרצו אף אחד מהשבטים לא זכה? אף אחד לא. לא זבולון, לא יששכר, אף אחד לא זכה. אחד זוכה. מי זה הזוכה? אחד ויחיד. מי? יהודה. רצועה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בנחתו של בנימין. מה כתוב כאן? מה זכה יהודה מה שלא זכה אף אחד אחר? רבותיי, דבר אחד כתוב בחז"ל. אחד הסיבות שזכה בנימין שבית המקדש נמצא בחלקו, יש שמונה סיבות. אחת מהם, אומרים חז"ל, לא היה בו שום אבון. שום אבון לא היה לו. גמרא במסכת שבת, דף נ"ה, אומרת הגמרא, ארבעה מתו בעטיו של נחש, אחד מהם, הראשון שבהם. מי זה? בנימין בן יעקב. בנימין בן יעקב אין לו שום אבון. לכן אומרת החז"ל, מה כתוב בחז"ל? והיה בנימין הצדיק מסתער עליה לבולה. הוא מסתער לבולה. למה הוא מסתער לבולה? הוא רוצה שהכל יהיה בחלקו. למה? כי הוא צדיק, וצדיק אין לו שום חטא. הוא רוצה שהכל יהיה שלו. לא, יהודה מקבל חלק. והשאלה, למה יהודה מקבל חלק? זו שאלה מספר אחת. אני רוצה ללכת לתשובה נוספת. מה זכה בנימין שבית המקדש בחלקו? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, מדרש בזאת הברכה, תו תו קוף נון זין. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, כל השבטים היו במכירתו של יוסף, ואני לא רוצה, הוא אומר, הם יבואו לבית המקדש לבקש רחמים, אני לא אתמלא רחמים על אלה שמכרו את יוסף. על מי אתמלא רחמים? על אחד שלא היה במכירת יוסף. אומרים חז"ל, שכל השבטים היו במכירתו של יוסף, ובנימין לא היה שם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לאלו שיבנו בית הבחירה, לא שיהיו מתפללים לפניי, לא מתפלא עליהם רחמים. אינני משרה שכינתי בחלקם. למה? שלא יהיו רחמנים על אחיהם. אז נשאלת השאלה, אז למה יהודה זכה? גם יהודה היה במכירה. יהודה אמר בבקע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. אם אתה אומר שאתה לא נותן לו חלק, למה? כיוון שכולם היו במכירה, אז למה אתה נותן ליהודה חלק?
רבותיי, בואו נלך שלב נוסף. באים חז"ל ואומרים תשובה נוספת. מה התשובה? אני לא הולך להיכנס לכל הסיבות, נשאיר כמה לפעם אחרת. סיבה נוספת, אומרים חז"ל. אתה יודע למה? כתוב בחז"ל, במדרש באסתר רבה, בשעה שנגזרה גזרה על היהודים, כזר אחשוורוש שכולם צריכים להשתחוות להמן, כי כן ציווה לו המלך, אחד אמר, לא, אני לא אשתחווה. מי זה? הוא מרדכי לא יכרע ולא אשתחווה. הוא לא משתחווה. למה הוא לא משתחווה? אמרו לו, כך מובא בחז"ל באסתר רבה, אמרו לו, למה אתה לא משתחווה? אמר, אני לא משתחווה כי סבא שלי לא השתחווה לאיסוב. אם הסבא שלי לא השתחווה לאיסוב, אני לא משתחווה. אמרו לו, תדע, נעדכן אותך. דווקא יעקב אבינו השתחווה כמה פעמים? 7 פעמים. אז למה אתה אומר שהסבא שלך לא השתחווה? אומר מרדכי, יעקב השתחווה. זה הסבא רבא שלי. אבל אבא שלי, הסבא שלי מי הוא? בנימין. הוא לא השתחווה. למה? הוא מרדכי, בן יאיר. בן שימי, בן כאיש, איש ימיני. אתה לא אומר איש יעקב, נכון? נעצרת בבנימין. הסבא שלי לא השתחווה, הוא עוד לא נולד. לא נולד, לא השתחווה, אני לא משתחווה. יפה מאוד. עד כאן הדברים שאומר המדרש. אני מקריא לכם תרגום שני. שאלו את מרדכי, ולמה אינך משתחווה? הרי מצינו שאבותיך השתחוו. אמר להם, אני מזרע בנימין. וכאשר השתחווה יעקב לעשיו לא נולד בנימין, ומימיו לא השתחווה לאיש. לפיכך שמרו צור העולמים במאי אמו, עד אשר יעלו בניו לארץ ישראל, ויבנה בית המקדש בחלקו, ותשרה שכינתו בגבולו, וכל בית ישראל ישמחו שם. נו, אז למה? עכשיו אתם מבינים למה בית המקדש בחלקו? כי הוא לא השתחווה לעשיו. אותה שאלה. אז למה רצועה יוצאת מיהודה ונכנסת בתוך בנימין? יהודה השתחווה או לא? ואחר ניגשו לאה וילדיה והשתחוו. לאה וילדיה זה גם יהודה, אז הוא השתחווה. רבותיי, אתם יודעים מה קרה כתוצאה מההשתחוויה של יעקב אבינו? פחד אלוקים לומר את הדברים. הזוהר כותב שהוא השתחווה בכלל בפני מי? בפני השכינה. כך כותב הזוהר הקדוש. אבל למעשה כשהילדים הקטנים ונשותיו הם לא ראו שכינה. מה הם רואים? את יעקב השתחווה. אומרים חז"ל, הפסיד יעקב אבינו 7 פעמים של השראות שכינה בגלל זה שהוא השתחווה לאיסוב. אני מקריא לכם מדרש הגדול. השתחווה יעקב 7 פעמים וכנגדל ניטל ממנו 7. מה הם? אוהל מועד, גלגל, שילה, נוב, גבעון, בית ראשון, בית שני. השתחוויה לאיסוב, פירוש הדבר, איבדת את הזכות לבית המקדש. כמובן לרום דרגתו של יעקב אבינו. אנחנו מה לנו לדבר? הזוהר כותב שהוא השתחווה בפני שכינה בכלל. אבל עם כל זה, כך אומר מדרש הגדול. אומר החתם סופר, אתה יודע מתי המאבק של יעקב עם שרו של עשיו? אומר החתם סופר, ב9 באב היה. ואלו האבק עד כיסא הכבוד, היינו, המאבק היה בין שרו של עשיו ליעקב על מקום השראת השכינה שמכוון כנגד כיסא הכבוד. אומר הספר שמן ראש, יעקב אבינו שחזר מהמפגש עם עשיו, הוא מגיע לשכם, אומרת התורה, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. מה זה שלם? שלם בתורתו, שלם בממונו, שלם בגופו. אבל דבר אחד הוא לא בשלם. במה הוא לא בשלם? בית המקדש כבר לא יכול להיבנות בחלקו של יעקב אבינו. למה? הוא השתחווה 7 פעמים, אחרי זה נשותיו וילדיהם ניגשו והשתחוו. אומר הספר שמן ראש, ומאז היה יעקב אבינו שבור לחלוטין. הוא אומר, אני במפגש הזה השתחוויתי בפני איסוב. איבדתי את נוב ואת גלגל ואת שילה ואת ביסוילומים, הכל איבדתי. מה אני אעשה? אין ביסמי קדוש. אומר הספר שמן ראש, מיד אחרי שרבקה נפטרה, בא הקדוש ברוך הוא לנחם אותו. ושהקדוש ברוך הוא בא לנחם את יעקב אבינו, מה הוא אומר לו? גוי וקהל גויים יהיו ממכה ומלאכים מחלציך יצאו. מה זה גוי? אומר רש"י, גוי זה בנימין, וקהל גויים מזה מנשה ואפרים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יעקב, אל תדאג. אל תדאג. אתה עדיין לא ילדת את הילד האחרון.
עוד יוולד לך ילד. מי יוולד לך? בנימין. והוא לא השתחווה לעשיו. אם הוא לא השתחווה לעשיו, בחלקו יבנה הבית. תירגע, הכל בסדר גמור. אתה איבדת, כל השבטים איבדו, אחד לא איבד. בנימין עוד לא נולד, הכל בסדר גמור. אם ככה, אומר הספר שמן ראש, כתוב בחז"ל על הפסוק, שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני, אומר חז"ל, שמאלו זה קריאת שמע, וימינו זה תפילה. בקום בית המקדש נקרא מקום תפילה, זה מה שנקרא, כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות. אומרת הגמרא, מה זה תלפיות? תל, שכל פינות פונים לשם. לכן הוא אומר, צד ימין זה צד של תפילה, צד שמאל שמה זה? זה קריאת שמע. אומר, היות והקדוש ברוך הוא בישר לו שבחלקו יהיה בית המקדש, אז איך הוא קרא לו? בן ימין, הוא שייך לצד הימיני. מה זה הצד הימיני? הצד של התפילה. זה תל תלפיות, זה כמגדל דוד צווארך, בנו לתלפיות. אמר, הנה, בחלקו ייבנה בית המקדש. אם ככה רבותיי, נלך הלאה. ברגע שיהודה השתחווה בפני עשיו, הוא איבד את הזכות לקבל את בית המקדש. למה? כי יהודה השתחווה גם הוא בפני עשיו. אז איך המזבח יוצא החוצה? התשובה פשוטה מאוד. כתוב בחז"ל, כתוב בחז"ל. פסוק שמופיע, נקרא אותו בשבוע הבא. ידך בעורף אויביך. אומרת הגמרא בסוטה י"ג, אומרת הגמרא, בשעה שנערכה הלווייתו של יעקב אבינו, הגיע עשיו, הגיע עשיו, ודרך אגב, בחסם סופר כתוב שהקבורה שלו הייתה בעשור בטבס, כך כותב החסם סופר. הוא הגיע בעשור בטבס, מגיעים לחלקת הקבר, מחכה שם עשיו. אומר עשיו, אתם לא קוברים פה, זה חלקה שלי. הוא אומר, מה פתאום, אחרת בחברי אשר קריתי לי, אבא נתן לך את כל הכסף בשביל זה. אמר, כן, זה שלי. אמרו לו, יש שטר חתום. אומר, תביאו השטר. אומר, איפה השטר נמצא? במצרים. נו, לך תביא אותו עכשיו במצרים. מי מחפשים? נפתלי, איילה שלוחה, זרקו אותו מהר, תרוץ. אומרים חז"ל בגמרא בסוטה י"ג, הגיע לשם חושים בן דן. חושים בן דן היה חירש אילם. לא שום דבר, הוא גם היה מעוות, כתוב בחז"ל. הוא הגיע, הוא לא מדבר שום דבר. הוא רואה את הסבא מונח על הרצפה, ומחכים, או, מה הסיפור? אמרו לו, או, נייר, מחכים, נייר. מה אומר, נייר? וסבא ככה על הרצפה, אומר, מי הבעיות? אומר לו, זה הג'ינג'י הזה. שקל קולפה, אומרת הגמרא, לקח חרב, והוריד לו את הראש. נפלא. אומר תוספות במסכת גיטין דף נון ה', וכתוב בפרשת שבוע הבא, שאמר לו יעקב, ידך בעורף אויביך, אומרים חז"ל, מה זה ידך בעורף אויביך? מלמד שהרג יהודה את עשיו, ידך בעורף אויביך. אז איך אתה אומר שעשיו הרג אותו, כשחושים בן דן הרג אותו? אומרת הגמרא, היה דואט. שניים ביחד. זה הכניס והוא, מה שנקרא, הפיניש. היה שניהם ביחד. אם ככה יוצא, שמי הרג את עשיו? חושים בן דן התחיל, ואת המכת מוות מי הנחילו? יהודה. אם ככה יוצא שיהודה הרג את עשיו, אם יהודה הרג את עשיו, אז הוא כיפר על זה שהוא השתחווה לו. אם הוא כיפר על זה שהשתחווה לו, אז רצועה יכולה לצאת מיהודה ולהיכנס לבנימין. הרי כל הסיבה שלא נתנו להם חלק, למה? כיוון שמה? שהם השתחוו בפני סוף. אם הוא בא ותיקן את זה, אז מה? אז עכשיו הוא מקבל את החלק שלו בתוך לחתו של בנימין. למה? כי ידך בעורף אויביך, לכן אתה תזכה. אם ככה, רבותיי, לאחר ההקדמה, נוכל ללכת שלב נוסף. האחים חוזרים במצרים, ואומרים לו, תשמע, יש שם אדוני הארץ, התנכל אלינו, דיבר איתנו קשות, ואמר שאנחנו מרגלים, נורא והיום. בקיצור, אחרי שמדברים עם יעקב אבינו ומסבירים לו, לא תשמע, האיש הזה אמר, אם לא ירד אחיכם הקטון איתנו, אין לכם מה לבוא עוד פעם. זהו. ואז אומר, בשום פנים ואופן לא, אין מה לדבר, אני לא נותן את הבן שלי. למה? פן יקראנו אסון. הוא לא נותן את הבן שלו. יפה מאוד. האחים יורדים למצרים, אומרת התורה, פרק מ"ב פסוק ו', ויוסף הוא השליט על הארץ. הוא המשביר לכל עם הארץ, ויבואו אחרי יוסף וישתחוו לו 2,000 ארצה. כולם משתחווים, נפלא ביותר. וירא יוסף את אחיו ויכירם ויתנכר עליהם, מאין אתם וכולי וכולי. מספרים לו את הכל, הוא אומר לו, יש לנו אח קטן בארץ ישראל,
זה מה שדיברתי, אתם מרגלים. חי פרעה אומר, אתם לא תצאו מפה, כי מבוא אחיכם הקטון הנה. יפה מאוד, תופס תרעבון את שמעון, שם אותו אצלו, ואחים חוזרים בחזרה לארץ ישראל. מספרים ליעקב אבינו, ואומר, אותי שיקלתם, יוסף איננו, בנימין איננו, יוסף איננו, שמעון איננו, בנימין תיקחו, עליי הוא כולנו. כל הצרות שאמא שלי אמרה כבר היה עליי. מה, גם עשיו, גם לבן, גם יוסף. מה עכשיו אתם מביאים עליי, גם בנימין? קיצור, אין מה לדבר. בא יהודה, לוקח עליו ערבות. אני על הרבב עליו, הכל בסדר גמור. ואז ראובן, הוא לא היה מוכן לקבל אותו. הוא קיבל אותו, נפלא ביותר. והם יורדים למצרים. איך הם מגיעים? הם מגיעים למצרים, אני מקריא את הפסוק. הם באים לבית של יוסף, והם מדברים עם האחראי שמה, באמצע יוסף מגיע. ויבוא יוסף הביתה, ויביאו לו את המנחה אשר בידם הביתה, וישתחוו לו ארצה. רבותיי, ממה פחד יעקב אבינו? אני לא שולח את בנימין, פן יקרנו אסון. כולם חושבים יקרנו אסון, בדרך ימות. אומר החסם סופר, אמר יעקב אבינו, אני לא שולח אותו. למה לא שולח אותו? כי אם יורדים למצרים, הוא יצטרך להשתחוות בפני המושל העריץ הזה. אם הוא יצטרך להשתחוות בפני המושל העריץ, אין בית מקדש. הקדוש ברוך הוא אמר לי, יהיה לך ילד, והילד הזה בזכותו יהיה בית המקדש, כי הוא לא השתחווה לאיסור. עכשיו אתם גוררים אותו למצרים, ומאלצים אותו להשתחוות בפני אותו שליט, אותו עריץ. יקרה אסון, לא רק לבנימין. יקרה אסון לכל עם ישראל, כי אין בית המקדש. אמרו לו, אבא, אתה צודק. אתה צודק, אבל אין אוכל. אתה רוצה למות ברעב? בית המקדש זה סיפור שעוד 1,000 שנה. אנחנו מחר מתים! על מה אתה מדבר? הוא אומר, מה אני אעשה לעשות? אתם רוצים לקחת, תיקחו. אין מה לעשות. אבל תדעו לכם, אם הוא משתחווה לו, אין בית המקדש, זה אסון שאין כדוגמתו. מה קרה הלאה? יפה מאוד. הם מגיעים למצרים, מה כתוב? הוא שואל, ויאמרו שלום לעבדך, לאבינו, ויקדו וישתחוו. כולם משתחווים בפני אותו מושל, ומשתחווים כולל בנימין. רבותיי, יוצא שמה? יוצא שבנימין איבד את הזכות שלו. אומר הספר שמן ראש, באותו רגע שיוסף אמר, אני יוסף, התברר שההשתחוויה של בנימין אליו לא הייתה לגוי. אם היא לא הייתה לגוי, אז מה עכשיו? אז יוצא שבנימין יזכה שבית המקדש יהיה בחלקו. עכשיו ניגש יוסף לבנימין והתחבקו והתנשקו. למה? ישו אומר, אבא פחד שאני משתחווה לגוי, אין בית המקדש. עכשיו שהשתחוויתי בפני יוסף, אז יש בית המקדש. אם יש בית המקדש, אז הוא נפל על הצוואר שלו שתי בתי מקדשה, שבשתי מקדשות, שיהיו בחלקו של בנימין. עכשיו הבכי הוא לא בכי של צער, אלא מה הבכי? הבכי של שמחה, על מה? שההשתחוויה הייתה בפני יהודי ולא בפני גוי. אם יהודי בפני גוי, אז זה מילא, לא יהיה בכיות כאלה מותרות בשבת. למה? כי זה בכי של שמחה ולא בכי של עצב. בכי כזה מותר לשמוח. אם ככה, כשהאחים חוזרים הביתה ואומרים לו, עוד יוסף חי והוא מלך במצרים, כתוב, ויפג ליבו ולימין, אחרי זה מה? הוא שמח. למה הוא שמח? אומר, אני כל הזמן חששתי שהוא יצטרך להשתחוות בפני המשה בפני גוי, הלך בסמי קדוש. עכשיו עוד יוסף חי והוא המלך, אז הוא השתחווה בפני יוסף, נפלא ביותר. אם ככה נחזור לנשיקות של עשיו ויעקב אבינו, אם נחזור לנשיקות של יעקב אבינו עם עשיו, על מה נשק אותו עשיו? באותו רגע שיעקב השתחווה 7 פעמים בפני עשיו, אין אדם שמח יותר מעשיו. למה? הלך ליעקב אבינו הצוואר. למה הלך הצוואר? אם הוא השתחווה 7 פעמים, הוא איבד את הכל. אם בניו ונשותיו השתחוו, איבד את הכל. מה הוא רצה? לתת לו נשיכה בצוואר. אין לך כלום. איבדת את בית המקדש. באותו רגע שהוא היה עצוב, אמר לו, קדוש ברוך הוא, אל תדאג, יש בנימין. בנימין לא השתחווה. אבל באותו רגע שבנימין לא השתחווה, אז יש ליעקב אבינו אחיזה בבית המקדש. דרך מי? דרך בנימין. כשיעקב אבינו יורד למצרים, ואז התברר שמה? שבנימין השתחווה בפני. אם הוא השתחווה לפני יוסף, ניגש אליו יוסף, ומה עושה? ויפול על צוואריו ויפק. וביפק על צוואריו עוד. למה עכשיו?
אבא, אל תדאג, יש צוואר, יש בית המקדש, אל תדאג, הכל בסדר. למה? כי ההשתחווה של בנימין הייתה אליי, ואני יוסף, אני לא מלך גוי. אם אני לא מלך גוי, אז אין שום בעיה להשתחוות לפניי. הכל נפלא, אז אין לך מה לדאוג מהצוואר. אם ככה בסייעתא דשמיא, נחזור לשיר של יום של יום שני. מה השיר של יום של יום שני? למנץ יש... מזמור לבני קורח, על מה? מדבר על בית המקדש, בית המקדש. בית המקדש, אז זה הוא מדבר, כל הפיוט הזה, מזמור ממחת בתהילים. שרים בני קורח על בית המקדש. באמצע ששרים על בית המקדש, על מה הם מדברים? מדברים כי הנה המלאכים נועדו, עברו יחדיו. שאלנו, מה הקשר בית המקדש? מלאכים עברו יחדיו, מה קרה? נבלו, נחפזו, חילקה יולדה. אומרים חזל, הכל סובב מסביב לציר אחד, הכל בית המקדש. כי הנה המלאכים נועדו, מי זה? יעקב, סליחה, ראובן, יהודה ביחד עם יוסף. מה קרה אחרי זה? הם הראו כן תמאו, נבלו נחפזו, האחים כולם נמצאים שם בבעלה. מה הבעלה הגדולה? הבעלה הגדולה שאם בנימין השתחווה בפני המושל הזה, אין בית המקדש. רעדה חזתם שם, חילקה יולדה, אין איבדו את בית המקדש. יושב יהודה מצד אחד, ויוסף מהצד השני, המאבק הוא על בנימין. על מה המאבק? מי השתחווה? השתחווה בפני גוי או לא? זה השאלה. אומר לו, אני דואג לאבא. מה אתה דואג לאבא? כאן זה כבר לא דאגה לאבא, רק מהבחינה שבנימין איננו. הדאגה לאבא, דאגה כפולה. על מה? איבד את בית המקדש, אם הוא השתחווה בפני גוי. אם הוא השתחווה בפני גוי, אין בית המקדש. אומר לו יוסף, אני יוסף. אם אני יוסף, הוא לא השתחווה בפני גוי. אם הוא לא השתחווה בפני גוי, אז יש בית המקדש. אז למה זכה יהודה שמחלקו? כי יהודה כיפר את החלק הזה של מכירת יוסף. למה הוא כיפר את החלק? כיוון שהוא לקח ערבות על בנימין. ויות והוא לקח ערבות על בנימין, בזה הוא תיקן את החלק שלו. אם ככה הוא שואל, למה אני מתערב על בית המקדש? בית המקדש של אמא שלי? התשובה היא לא, כי עבדך ערב את הנער. אני ערב עליו. ברגע שהוא לקח עליו ערבות, ורצועה אחת יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין. זו המתנה הנפלאה של בית המקדש, ועל זה התנהל כל הוויכוח, וזה כל הנושא של פרשת ויגש, שהוא מקדים לנו את עשרה בטבת. אם כנים דברינו ונכונים דברינו בסייעתא דשמיא, ביום שלישי הבא עלינו לטובה, יום עשרה בטבת, ידוע לכולם, מבלי להיכנס לכל הפלפולים מסביב. רבותיי, יום עשרה בטבת החל המצור בבית ראשון. בית ראשון, ממתי אנחנו עדיין מתאבלים על בית ראשון? 17 בתמוז זה פריצת החומה בבית שני. ט' בתמוז זה פריצת החומה בבית ראשון. אז אתה לא שומר ט' בתמוז, אתה שומר 17 בתמוז. אז למה אתה שומר עשרה בטבת? החומה, המצור בזמן ירושלים היה, על פי מה שכתוב בספר מלחמות היהודים, בערב פסח, י' ד' בניסן. אז למה אתה לא מתענה? בניסן לא מתענים. אז למה אתה מתענה בעשרה בטבת? זה בית ראשון. אומר החסם סויפר, בשם ספר קרניים של רבי שמשון מאוסטרפולה. אומר הספר קרניים, ובכל שנה ושנה בעשרה בטבת, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן, האם השנה ייבנה בית המקדש או לא. ולכן התענית הזאת דוחה שבת, כדברי רבי דוד אברהם. למה? כמו שתענית חלום, אתה מתענה בשבת כבטל גזרה, אותו דבר גם כאן אתה מתאבל כדי לבטל גזרה. רבותיי, יום שלישי הבא, כולנו תקווה, הנביא זכריה אומר שיהפוך לששון או לשמחה, אבל אם חס וחלילה נצטרך להתאבל ביום שלישי, נצטרך להתענות ביום שלישי, שנדע שביום הזה הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן, האם בתשפ"ה ייבנה הבית או לא? נעמוד בתפילה, נפציר בתחנונים, הקדוש ברוך הוא ישמע לשעבתנו, משלח משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.